מה השתנה אחרי הדיקור? שהרגל הרבה מתקבלת פחות בכלל, שלא הייתה עולה בצורה כזאת, אלא כל הזמן בקושי הייתי שם אותה ככה. עכשיו בזמן הדיקור אני מביא אותה, ולאט לאט אני מביא אותה יותר. כן, אני רואה, זה לאט לאט משתפר. לאט לאט אני מביא אותה עוד יותר. להגיע לבי מהיד, מגיע עד לפה וזה יורד. עכשיו תנסה. עכשיו מגיע עד הבי. באף עכשיו. עכשיו מגיע עוד... שעושה לך את הזמן. כן, התנועה הזה לא היה לה, הייתי מרים. זה הרגילה הייתה לה, עד לכאן.